שנת העשרה. אני לא הבאתי את התאריך המדויק, אבל זו הייתה תקופה שאיזו קבוצה שלמען ההגינות צריך להגיד שהיא באה לכמה חודשים וגורשה, ואז קיבלו את הקבוצה השנייה. היא גורשה כי לא הייתה עבודה באותו רגע, ואם אין עבודה, את מי מגרשים? את התימנים, לא יגרשו קבוצות אחרות. זה לגבי נושא אחד. הנושא השני היה העניין של החשבון הכלכלי. בא שר השיכון מאיר שטרית ואמר לתושבים, התושבים רצו דירה בתל אביב, ורצו לתת להם כסף שיספיק לדירה בסדרות. משהו פחות או יותר, אני צריך לתמצת את העניין. והם אמרו, אנחנו עובדים בתל אביב, מרכז חיינו בתל אביב, אנחנו רוצים דירה בתל אביב, כמו שהיו פינויים לתוך תל אביב בשנות ה-90, עם יובל פרנקל ואחרים, מי שיודע את הפרטים. אז בא מאיר שטרית ומסביר להם שזה לא כלכלי לתת להם דירה בתל אביב. ואז הם מנסים להסביר לו, הם מנסים לשכנע אותו שיגדילו את אחוזי הבנייה ליזם ויהיה לו עוד איזה 3 קומות נגיד, ואז אולי זה יהיה כלכלי לתת להם דירה בתל אביב. אני אמרתי להם שאם שר השיכון רוצה לעשות חשבון כלכלי, אז צריך לעשות חשבון כלכלי, לא צריך לוותר בעניין. כשהתימנים הגיעו לארץ, התנועה הציונית גנבה מהם את הבגדים הרקומים, את כתבי היד שלהם, לא רוצה לדבר על הילדים, את הכסף, הזהב והתכשיטים ואת כל היהודאים. זאת אומרת שאם כל מיני דברים, גם מכירה פרטית, זה הגיע לארכיונים באקדמיה וכו', וזה הגיע גם למכירה פרטית. עכשיו, אני אמרתי, אם שר השיכון רוצה לעשות חשבון כלכלי, אין בעיה. אני חושב שצריכים לתת לנו את כל תל אביב בחשבון הכלכלי. מינימום, ואת העודף לשים לנו בבעיה. זה החשבון הכלכלי. אין שום חשבון כלכלי אחר, והדברים נכתבו. אני לא עכשיו מגלה. נכתבו באינטרנט, אנשים קראו את זה, והאוכלוסייה מאוד... תראה, כשאתה מסביר למישהו את הכאב מתוך ההיסטוריה שלו, אתה לא יודע כמה... זה פשוט, קודם כל זה יעצים את האנשים שלפחות את הקבוצה שאנחנו רואים, והם מאוד אהבו את מה שאני אמרתי. מאוד אהבו את הדבר הזה, את ההסברים האלה. הצרה היא שצריך באמת להתאמץ כדי להכניס סוג כזה של שיח לתוך המיינסטרים האלה. זה צריך לעשות העבודה, זה לא בן אדם בודד בכפר שלם יכול לעשות. אבל אם הרבה אנשים יקחו את השיטה הזאת, עכשיו, על השיטה הזאת יש חיסרון אחד. צריך לדעת היסטוריה ולקרוא מעבר לפוסטים בפייסבוק. כנראה שזאת בעיה. צריך לדעת להיות מסוגל לקרוא יותר מחצי עמוד באופן רציף. אחרת אתה לא יכול להשתמש בשיטה הזאת. אז הנה לכם דוגמה לאיך מאבק ונוצר מצב שם ש... אני חושב שהאנשים שעבדו מולנו, והתעקן אותי רובן, ממש עברו שינוי, הייתי אומר, אישי. אני חושב שגם החיבור עם דוב חנין מתאפשר בעקבות הצורה הזאת של הדיבור. כי אנחנו כולנו יודעים מה הבעיה שבא איש שמאל לתוך מאבק מזרחי, כמו איזה חייזר, ומתחיל לדבר, העיר שייכת לתושביה 3 נקודות וכשאר קשקושים. אנחנו אפילו, אני ניסחתי עצומה שהיא לא יצאה לפועל, לאונסקו להסיר את ההכרה של העיר תל אביב בתור העיר הלבנה. יש לי את הנוסח שלך עד היום אצלי, כי התואר הזה, העיר הלבנה, משמש להלבנת האוכלוסייה. אנחנו כתבנו עצומה ורצינו להחתים את התושבים. רק שתבינו לאן, זה, לאן הדברים הגיעו, כן? זאת אומרת... עכשיו, אני, כדי להדגיש את החשיבות, תראה, הפלסטינים היום אומרים הרבה פעמים, אנחנו היינו פה לפניכם. יש להם אמירה מאוד, שאני חושב שיש לה את החוזק שלה, אי אפשר להתעלם ממנו, כן? והייתי רוצה להדגים, תראי את הסרטון, זה סרטון של איזה 2 דקות. אתם יכולים להדגים. ואחר כך אני אוסיף כמה דברים על הסיפור התימני בהמשך. זה רק תימני לפני זה. הרובם הם מהגרי עבודה שבאו שנה-שנתיים. לא, אני חושב שאת לא הקשבת. אני לא מדבר על מהגרם. על הפלסטינים. שהם אומרים, טוענים שהם... לא משנה. הם עוברים. אבל יהודי ארצות ערב, אלפי שנים, נמצאים בנוח. לוקחת אותי הצידה.
היה חילוף אוכלוסין, אלה יצאו ואלה יצאו. אני אמשיך עד ששול התהליך הסרטון, תראו, אתם עניים אומרים, אנחנו היינו לפני הבילויים. אנחנו העלייה הראשונה, אתם צריכים להתחיל את הספירה מאיתנו. עכשיו, גם בדבר כזה שלכאורה הוא לא חשוב, אין ויתור ציוני לתימנים. אומרים להם, אז אתם הייתם עלייה לא ציונית, אתם הייתם עלייה משיחית, לא עמדתם בקריטריון. לכן אני לא אוהב את השיטה של אני ציוני על פי דרכי, אתם לא רוצים להכניס אותי למועדון, אני גם לא רוצה להיות במועדון הזה. יש? למשל שתל אביב חגגה 100 שנה, באו כרם התימנים ואמרו, היי, זה יותר מ-100 שנה. בכנסת, נתניהו וחלקה? כן, כן, כן. אנחנו היינו יותר מ-100 שנה, תתחילו מאיתנו. אז... בהתחלה הוא אמר, אנחנו לפניכם ונהיה אחריכם, אז הוא אומר את זה. מה שמעניין זה לא מה שזחלקה, זה שראש הממשלה מצביע ומבקש על משהו מתחרפי. ירדנו, לימננו, לינננו, רס מנען, כל הגזענים! שמעתי את אמירתו של חבר הכנסת זחאלקה. אתה אמרת, אנחנו היינו לפניך, אנחנו היינו כאן לפניך, ואנחנו נהיה פה אחריך. החלק הראשון לא נכון, והחלק השני לא יהיה. כשאתה אומר דבר כזה, זה דוקר יותר מצדק חלוקי, צדק חברתי וצדק חרפתי. זה הבסיס של כל הדבר הזה. והייתה ישיבה במועצת העיר, ואהרון ויעל אומרים לרון חולדאי שהכרם קדמה לתל אביב. אז קודם כל חולדאי אומר להם לא נכון. אז הם מביאים לו ויקיפדיה של הכרם ומראים לו דברים פשוטים. ואז הוא עונה להם, כן, אבל יש רגע מכונן. אנחנו אף פעם לא ברגע המכונן. בדיוק, נקודת האפס מתחילה מתי ש... מתי שמישהו מחליט, בצבע מסוים מחליט, שזה הרגע שממנו מתחיל. לא דבר עם התימנים והבינוי. זאת אומרת, ברגע שאתה אומר כאן דברים, אתה מאיים הרבה יותר מאשר להגיד אני רוצה תקציב, למשל. כל ההצדקה, כל ההצדקה לחוסר שוויון התקציבי זה בדיוק הדברים האלה. כי אצלנו יש אזרחות מדורגת, זה לפי התרומה שלך אתה מקבל כסף, אחרת לא מגיע לך. זה לגבי החלק הראשון. אני מבין שריקי עוד לא הגיע. אז אני אדבר על עוד משהו שהמאבק המזרחי הוא קצת מזניע. את העניין של... דרך אגב, כשהיה בגץ הקרקעות, הקשת לא השתמשה בסיפור של גירוש קיבוץ, הרי כנרת היא המיתוס של התנועה הקיבוצית, זה כל כך היה מתבקש, וכשאני באתי ושאלתי למה לא השתמשתם בזה, לא הייתה להם תשובה. הנה ריקי, ריקי, בוא מאמין.